מה שאנחנו רוצים לעשות היום זה לתת ממש טעימת קטנה על קצה המזלג ממה שאנחנו יכולים לעשות בצורה יסודית ושיטתית בסדנה של יסודות הצבע. אני רוצה טיפה להסביר על התיאוריה של הצבע ואחר כך להראות איך זה מתחבר לפלטה המסוימת שבה אני משתמש ולתת איזושהי דוגמית קטנה של האופן שבו אני חושב על ערבוב הצבע מתוך העקרונות האלה. אז התיאוריה היא תיאוריה שפיתח אדם בשם מנסל, והרעיון הוא שהצבע בעצם זה קומבינציה של 3 חלקים. ושלושת החלקים האלה הם גוון, טון וקרומה. גוון, U באנגלית, זה מה שרוב האנשים שלא מציירים חושבים עליו בתור צבע, כלומר השמות של הצבעים. יש לנו 6 ו6 בלבד, אני אמנה אותם, צהוב, כתום, אדום, סגול, כחול, ירוק. That's it. 6 בלבד. מתוכם יש לנו 3 שאנחנו חושבים עליהם בתור גוונים יסודיים, הצהוב, האדום והכחול. כשמדובר בציור, בפיגמנטים, צבעי היסוד, מה שנקרא. 3 אחרים הם הצבעים המשניים שאפשר לערבב משניים מתוך 3 צבעי היסוד. כתום זה ערבוב של צהוב ואדום וכן הלאה. 2 האחרים הם טון, כלומר טונליות, ערכים טונליים, values, לפעמים תשמעו באמריקה משתמשים במונח values כקיצור של tonal values, כלומר כמה הצבע הוא כהה או בהיר באופן יחסי, ובלי קשר לגוון המסוים. הצבע יכול להיות אדום, צהוב או כחול, אבל עדיין הוא גם כהה או בהיר בדרגה טונלית מסוימת. והרכיב השלישי, שאולי יותר זר לרוב האנשים, זה הקרומה. הקרומה היא האינטנסיביות של הצבע, העוצמה של הצבע. במילים פשוטות אפשר לתאר את זה בתור כמה קל לזהות את הגוון של הצבע. אם קל מאוד להגיד על משהו כמו נניח על הלימון זה צהוב, אז זה אומר שהקרומה היא גבוהה. אם בניגוד לזה קשה לזהות את הגוון, אנחנו אומרים על זה שזה אפור, חום, לא יודע, יש איזו נטייה לירקרקות, אבל אני לא בטוח, אולי זה סגלגלות. זה סימן שהקרומה נמוכה. כשהקרומה היא אפסית לגמרי, אי אפשר להגיד מהו הגוון.